שלום לכם, אנחנו ערוץ 20 משאל עם, 5:30 כמו תמיד היום כאן בתל אביב. החלפנו עיר כדי להגיע אל העם, לא דרך סוקרים ולא דרך מתווכים. אנחנו משאל עם מקשיבים באמת ישירות את פעימות הלב לפעימות הלב של העם, וזה חשוב וכך צריך להיות. והפעם אנחנו רוצים לדבר על הבחירות שכנראה קורות, הולכות ומתממשות להן הבחירות, למרות המאבקים בקואליציה. ויש מאבקים, האם עדיין זה הזמן לצאת לבחירות במשבר קורונה כזה גדול, משבר בריאותי, משבר כלכלי? האם זה נכון, עם כל הבעיות והחיכוכים, שנשלח עכשיו את כל עם ישראל פעם רביעית לבחירות בשנתיים? זאת השאלה אל עם ישראל כאן בתל אביב. בואו נראה מה יגידו, בואו נשאל אמיתי, משאל עם, מתחילים. ואני כבר עם רמי, פעיל החברתי ברמת השרון. מה שלוחה רמי? ברוך השם, השם איך אחרי. זכינו, איך זכינו. שמע, רמי, מה קורה? מה אתה עושה פה בתל אביב עכשיו? אתה ברמת השרון, מה אתה עושה אני פה? אני גר ברמת השרון, ראיתי את הכתבה על המצוקה של הסוחרים בשוק הכרמל, ואמרתי, אני אבוא לעזור להם, כן. להתפרנס, וקניתי עכשיו 6 חגורות, כל אחד ב-20 שקל. כל הכבוד, צדיק. בחור הבוחרי הזה, באתי לעזור לו להתפרנס. יפה. ונגב חומוס ב-15 שקל למטה, וככה אני עוזר להם להתפרנס. כל הכבוד. בכיף. תשמע, יש חיכוכים קשים בקואליציה, רואים את זה. אני יודע שזה לא עובד. יש חיכוכים. זה לא... זה בעל ואישה שלא מסתדרים. ממשלה בתוך ממשלה. אבל אנחנו במשבר קורונה מאוד קשה. כלכלי, פיריותי, על הפנים. האם זה הזמן לצאת לבחירות? אולי צריך להתאפק. חכות לתקופה קצת יותר טובה. אי אפשר להתאפק, כי כל אחד מושך לכיוון אחר, וממשלה בתוך ממשלה, ואנשים של גנץ לוחצים עליו, והם לחלחים על ביבי. אין מה לעשות, אני מאמין ש בדצמבר או תוך 2-3 הממשלה מתפרקת. אבל זה נכון תוכל. להתפרק בבחירות עכשיו, בחירות, אנשים אין מה לאכול, ילכו לבחירות אין עכשיו. תקציב, אין תקציב. אי אפשר להמשיך ככה ללא תקציב, הכל תקוע. יש כמעט מיליון מובטלים, יש בעיה של פרנסה. אז לכן אני אומר, אולי זה לא זמן לבחירות, אז צריך לעצור את הבחירות האלה. לא, יעשו בחירות, ואז יהיו יותר חזקים, מי שינצח, ביבי בעזרת השם, ואז אנחנו נעשה ממשלה חזקה, והכל יהיה בסדר. יהיה יותר קל להשתלט על התקציב. אתה בעד בחירות למרות המצב הקשה, למרות הקורונה, אתה אומר, צאו לבחירות למרות הכל. לצערי אני בעד הבחירות, כי אין מוצא, אין דרך אחרת. זה משכו, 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 עכשיו זה הסוף. זהו, נגמר הסיפור, אני... רמי, אתה אומר, מי אני שגיד לך משהו אחר? מי אני? אני פוליטיקאי משופשב, ואני תמיד צופה את העתיד, ותמיד אני אצליח... מה העתיד? תגיד מה העתיד, תגיד, תפתור אותנו כבר. תושיע אותנו עם העתיד. העתיד שיהיה ממשלה, והסקרים, ביבי יעלה בסקרים, והכל יהיה בסדר. אז כאילו יהיה ממשלה ימנית, 66 מנדטים, כזה דבר? בעזרת השם, הפעם העם יתפקח ויצא לקלפי, לא כמו הפעם קודמת. פעם קודמת השמאלנים נערו לקלפיות, הפעם הימנים יתערו, נערו לקלפיות, וביבי יהיה עוד פעם ראש ממשלה. ואז יהיה תקציב, יהיה הכל, ויהיה אושר ושלום. יהיה הכל, ובעזרת השם. טוב, אז... הכי חשוב לפתוח את כל העסקים, שאנשים יתפרנסו. יאללה, אתה יודע, אמרת רמי, אמרת. אני רמי גבאי, הפעיל חברתי, מרמת השרון, רוצה לעזור לעם. קדימה, רמי גבאי, אמרת, הוא בעד בחירות, למרות הכל, יש אחד לבחירות, ממשיכים קדימה. אילי, מה שלוחה אילי? ברוך השם. אתה יודע שיש בעיות בקואליציה, זה לא עובד בין ביבי לגנץ, לא עובד. אבל האם לדעתך זה הזמן לצאת לבחירות עכשיו במשבר קורונה כזה גדול? עוד חודש, חודשיים ככה, כל הבחירות, בחירות, כבר אנשים לא יבואו. מה זה אומר? מה זה לא יבואו? לא יבואו. לא יצביעו? כן, לא יצביעו. למה? כל הבחירות, בחירות, בחירות. נמאסתם כבר. בגושה. אז זה לא זמן, אתה לא רוצה בחירות עכשיו? כן, עוד חודש. עוד חודש אתה רוצה בחירות? כן. לא, אבל זה מה, זה זמן לבחירות, זה הרבה כסף. משבר קורונה, אין מה אנשים מה לאכול. אתה צודק, עודד. אז מה אתה אומר? מה נעשה? בוא נשאל אתך עם איך. לא, אני שואל אותך, אתה בעד בחירות עכשיו? בעד בחירות? וואלה, כן. למה? כן, כי ביבי לא עוזר, לא... מה זה לא עוזר? לא רציני. הוא לא רציני, ביבי? לא רציני. צריך להחליף אותו? כן, צריך. וזה הזמן להתעסק עם זה עכשיו, בלגן הזה שקורה פה בארץ? קורונה, אין קורונה. אין קורונה. אין קורונה. סתם. סתם חרת. טוב, אתה אומר זה הזמן. זה הזמן, כן, למה לא? אילי, אם אתה אומר, אתה יודע מה שאתה אומר. אתה נראה עכשיו, כל הכבוד. תודה רבה לך, צדיק, כל הכבוד. מילים כדורבנות. אנחנו עם חנן, מה שלומך, חנן? ברוך השם. מה אתה עושה בחיים, חנן? אני בעל דפוס דיגיטלי קטן, ושף ל... לעת מצוא. לעת מצוא, וכרגע אין עבודה... אתה גר בתל אביב. אני גר בתל אביב. תשמע, שאלת לתל אביבים אמיתיים כמוך. אנחנו במשבר הכל אצלנו לא פשוט, אנשים לא מסתדרים שם, החבר'ה לא מסתדרים. יש חיכוכים קשים.
אבל השאלה אם זה הזמן באמת בתקופה הזאת לצאת לבחירות במשבר קורונה כזה מאיים. זה הזמן וזו העת, כי כרגע כל העם הזה בכיתוב שלם, ואני לא רואה שום פתרון חוץ מבחירות. למרות הכל? למרות הכל ולמרות המצב, כי כל אדם שני שאתה שומע ברחוב, אתה לא יודע אם הוא בימין או בשמאל, ואני לא יודע גם הוא רוצה. עכשיו, כל מה שקורה, כל הדבר הטוב שקורה כרגע במדינה, וקרו הרבה דברים טובים, חוץ מהקורונה הזה, יש לנו שלום, והשלום הזה יעשה רק טוב למדינה, והוא בא לנו בזמן, כי אחרי שתיעלם הקורונה, הוא יביא לנו רק מסחר וכסף שהמדינה הזאת צריכה. אתה אומר, תראה איזה יפה דברים הממשלה עשתה, אבי השלום, אולי זה הזמן להשאיר אותו באוויר. אז עכשיו אני חושב שאם יהיה בחירות, העם יגיד את דברו, ויש לי הרגשה מה העם רוצה. מה העם רוצה? אני חושב שהעם הזה רוצה שראש הממשלה הזה ימשיך לכהן. בלי הפרעות. בלי הפרעות, ואני מגילי הצעיר, מה שנקרא, אני בערוב ימיי כרגע, אני חושב שלא קם ראש ממשלה כזה עד היום. לא קם. לא קם. לכן זאת אומרת, אתה בעד בחירות ושיהיה כמו שצריך. אני בעד בחירות ושיהיה כמו שצריך ושלא יפריעו לו לעבוד. כי כל מה שהוא עושה כרגע, הכל רק טוב. אבל אנשים אין מה לאכול, אין פרנסה, עכשיו ילכו לבחירות. גם לי אין מה לאכול, אני יושב עכשיו מולך, אני אבא לארבעה ילדים, יש לי נכדים. ברוך השם, נתנו לי כמה מענקים, הם עוזרים לי, ואפשר להסתדר, שלא יבלבלו את המוח. מה אנשים אומרים לי כל היום? אין להם כסף, אין להם כסף. פותחים את הקניונים, אין מקום, התור לא נגמר. אז איפה אמרו אין כסף? בוא תסביר לי אתה. בוא תסביר לי, תראה את השוק. בלק פריידי גמרו את כל הבלק פריידי. גמרו את כל הכסף שיש במדינה, הוציאו את כל הבנקים מה שיש. רק אנשים בחו, אין כסף ואין כסף ואין כסף. שלא יבלבלו לך את המוח, לאנשים האלה יש כסף. אם אתה לא יודע, 50,000 נוסעים גם לדובאי שבוע הבא. תגיד לי, איזה אנשים שאין להם כסף? בוא תגיד לי אתה. בוא תגיד לי אתה. יש כסף ושילכו לבחירות. יש כסף ושילכו לבחירות, ושהעם יגיד דברו. אוקיי, אני איתך, אם אתה אומר ככה, אני איתך, מה אני אגיד לך? אני חושב שזה מה שצריך להיות. אז אתה אומר בחירות, למרות הכל, למרות ואתה הכל. אומר, אני לא מתווכח איתך. אז אנחנו, יש עוד אחד לבחירות, בינתיים העם רוצה בחירות. העם רוצה בחירות, כן. אני חושב שזה הדבר הכי טוב למדינה. טוב, בסדר, יקירי, תודה רבה לך, מאוד מקלב. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה. הלו, בבונז'ור, כמו תתפל? Hanna. Je m'appelle Odette, comment ça va? Ça va très très bien, merci. Merci beaucoup, la vie très difficile, mais j'aime la vie. Oui. Magnifique, magnifique. Israël, Israël. Comme il faut. Tov, Israël. Comme il faut. Comme il faut. Comme il faut. אנחנו אולי maybe הולכים לבחירות. מה? בחירות, בחירות. מה זה בחירות? Election, election. Election, כן. Ce n'est pas bon, ce n'est pas bon. Je ne dois pas dire. Ce n'est pas bon. Je ne dois pas dire. Pourquoi? C'est personnel. C'est personnel? Non. Joker. Explique-moi pourquoi. C'est pas bien. Bibi. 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 You Bibi. Ken. But election. Ken. Now, because not Ken. No. N'est pas good. N'est pas Annie, bon. Annie Bibi. Ah well, non. But election. Oui. Corona. Non. N'est pas bon. N'est pas bon. Non. Là. Bon. C'est vous élection, c'est l'autre. L'autre. Il n'y a pas de prérote, Ronan. Non, non, non. Non, élection, non, élection. Le prérote. L'autre, n'est pas bon. N'est pas bon. Alors. אתי, אני עכשיו עם אתי, חבר'ה. אתי, מה שלומך? אני מודד מנשה. אתי, אתי. כולם, אתי, אתי, אתי. אני מודד מנשה, כן. מה קורה? מה את עושה פה? מה את עושה בתל אביב? באתי לקניות מאוד השרון. איפה את גרה? מאוד השרון. מה את עושה בחיים? מה עובדת? מה מפרנסת? אני עכשיו פנסיונרית. יופי. זה הכי טוב, זה הכי טוב. תקשיבי, אנחנו יודעים שיש מאבקים בקואליציה. לא מסתדרים אמא ואבא. לא יודע מי זה אמא וזה אבא, אבל גנץ וביבי לא עובד. אבל מצד שני, לצאת לבחירות עכשיו במשבר הקורונה זה לא רעיון טוב. לדעתי לא, לא, בכלל לא רעיון טוב. את נגד בחירות? נגד בחירות. להשתדל כמה שאפשר, להסתדר. אבל תקשיבי, זה לא עובד. זה יעבור. ההורים לא מסתדרים. ההורים לא מסתדרים. רוצים להתגרש. מה? אבל צריך עוד לנסות, עוד לנסות. זאת אומרת, זה לא זמן לבחירות. לא זמן לבחירות. בגלל הקורונה. זמן לטפל בקורונה, לטפל בכלכלה. זה לא זמן לבחירות, רונן. לטפל, כן, לא זמן. לא בא, זה לא. לא זמן. זמן הבחירות, את לא רוצה. למרות שזה מתנגש וכל הזמן רבים אחד עם השני כל הזמן. זה לא רבים, לא רבים.
לא רבים, אני לא רואה כל כך שרבים. מתווכחים. זה טוב. זה טוב. קיצור, אבל לא בחירות עכשיו, חס ושלום. לא בחירות, לא בחירות. אתי אמרת, נרשם, וזהו, נכנסנו לתורה. וביבי שימשיך. ביבי שימשיך? אוקיי, אתי אמרה, מי אני שאני אתווכח? כל הכבוד, אתי, הרבה. Hello, how are you? Very good, how are what you? What is your name? Jaime. Jaime? Yes. Jaime, my name is Oded. Nice to meet you. Oh, he took your hat. Yes, I know. It's you okay. know that maybe we are going to the next election. Yes, I know about that. Yes. A little bit, yes. Again election and again election and again election. Yes. Yes, like every Monday you have election. Every 4 months we have election here. Yes, Friday, Shabbat, Monday election. Yes. Friday, Shabbat, Monday election. Yes, that's you are right. Works. Yes. But tell me, if you think this is the time to go to election, you know, it's Corona time. Corona time is not time to have election in our country. But it's always, there's always need to be time for democracy, you know? Ah, okay, it's always, so democracy and is with good. The protest every Saturday, they need to fix things. So you think the election is good now? I don't know because I'm not a politician. But you think? But I yes. If people are protesting and there's a lot of controversy even with the corona measures and people are asking for elections. So maybe I don't know about elections but maybe something like to fix everything. No, not democracy. Something. They are going Bibi and Gantz maybe take yes. all the country to another election. You think it's right now in this time? I think so. Yeah, I think it's right. I think because it's right. Because democratics and Democrats always win. Yeah, in the US they had elections even with the pandemic. And some wanted Trump, some wanted Biden, but there was democracy. But in US you have every 4 years election. Here you have every 4 days election. Yes, I know about that. Good. It's not good, but it's not black or white. But you're like people need you happy with me. It's okay for you. It's okay for you. Okay, Jaime, thank you very much. Thank you. Nice to meet you. I'm really nice to meet you again. אהובה, מה שלומך, אהובה? ברוך השם. תשמעי, את יודעת שיש בעיות בממשלה, זה לא עובד ביניהם, יש מתחים וחיכוכים בקואליציה. זה לא חדש, זה לא חדש. נכון, אבל האם זה זמן ללכת לבחירות? כי זה הולך... באמת כן. אבל יש קורונה, משבר קורונה, מה זה שייך? אין להם מה לאכול, בריאות. תשמע, אני אגיד לך משהו. תחלואה. אני רוצה שינוי. אני גם אם יחליפו את הממשלה, אני לא מאמינה שזה ישנה הרבה. כך שאם יהיה בחירות או לא יהיה בחירות, זה כבר לא משנה. אבל בעד בחירות. עכשיו. בהחלט. למה? מה זה? כי זה מצב לא נורמלי מה שהולך שם. מה הולך לא נורמלי? הכל לא נורמלי. תסבירי. איך אני אסביר לך? תסבירי מה לא נורמלי. כל הזמן ריבים. ריבים. לא מגיעים לשום הסכמים, לא מעבירים חוקים, לא עושים מה שצריך. הממשלה לא נראה לי שמתפקדת נכון. נקודה. אז צריך בחירות. צריך בחירות. בוודאי. אהובה, יפה מאוד. אם אהובה אומר את זה, זה מה שיקרה. אנחנו נמשיך לשאול שאלות, אנחנו לא יודעים מה התוצאה הסופית. אנחנו בסוף נותן לכם שקלול מלא שמה שתל אביב אמרה כאן בשוק הכרמל, אבל אנחנו עדיין לא יודעים. אז תצאו לבחירות ולפרסומות, תחזור אחרי הפרסומות לעוד שאלות ועוד כמה שאלות. בסוף אתם תדעו בדיוק מה העם חושב. אהובה טוענת, בואו נדבר עם זה אחר כך. בחירות, ממשיכים לשאול, משאל העם, אל תלכו לשום מקום. חזרת אלינו ערוץ 20 משאל עם, אנחנו בודקים את העם, לא את הסוקרים ולא את הפרשנים ולא את המתווכים. אנחנו רוצים לדעת אם העם רוצה בחירות, האם למרות המצב של הקורונה והמשבר הקשה, הם עדיין חושבים שצריך לצאת בחירות. מה שלומך, יקירי? מעניינים. תגיד שמך בישראל? רזיאל. ובחול, איך קוראים לך? רזיאל. רזיאל. רזיאל, מה אתה אומר, צריך בחירות עכשיו בתקופה הקשה הזו? חושב שזה לא הזמן ולא העת ולא המקום, אבל... יש בעיות בקואליציה, זה לא עובד. אם כבר הגיע הזמן לשינוי, יש תחושה כזאת, ובנט, זאת אלטרנטיבה האמיתית. אז אתה בעד בחירות? תראה, אני לא חושב שזה נכון כלכלית, ואם ישנו את השיטה שזה יעלה קצת פחות, אז אני כן בעד, כי צריך פה להחליף משהו, אבל אם כבר, אז צריך להחליף את השלטון, בנט זה ה... אז אולי לא עכשיו, אולי קצת לחכות קצת שנה, שנתיים. אני גם חושב, אבל אם כבר, אז... אז קיצור, שורת החולה, אתה בעד בחירות או נגד בחירות עכשיו, עכשיו. עכשיו, הרגע, ממש. ממש. כן, כי אנחנו לא רואים שזה הולך לשום מקום. אז אתה רואה בחירות. כן. אבל אתה לא רואה שזה תקופה קשה, אנשים אין מה לאכול, בריאות, תחלואה, אולי זה לא מתאים.
אבל אם תהיה אלטרנטיבה, אז אולי היא... תציע 30 מיליארד שקל עוד פעם. אבל אולי זאת כמו השקעה, זה כמו בורסה. אם השתי מיליארד האלה ייתנו לנו תוצאות יותר טובות, שווה להשקיע. אנחנו הלכנו כבר בשנתיים לארבע פעמים בחירות. ובארבע פעמים האלה קיבלנו את ביבי, אז אולי כדאי קצת לשנות. אתה בגלל זה אתה אומר? זה מה שאני... בחירות עכשיו כן. כן, כן ביבי, כן. כן ביבי. כן בנט. כן בנט. מה זה חשוב? עיקר בחירות. חיובי. טוב. מה שלוחה יקרי? בוא נדבר את אותה כאן, לא? למה לא? מה? מה? מה שלוחה? מה נעשה? שמואל, שנייה, שאלה. האם זה הזמן, למרות הבעיות בקואליציה, ללכת לבחירות עכשיו במשבר הקורונה? היום ומיד. למה? חבל על כל דקה. אבל תשמע, יש משבר, זו תקופה לא טובה. בחירות, אתה יודע, אין כסף, יש מה לאכול. נצא עכשיו לבחירות פעם רביעית בשנתיים. הכסף של הבחירות זה כסף אגורות, יחסית לנזקים שקורים במדינה. חייבים לצאת היום בחירות. הממשלה לא יכולה להיות קואליציה בתוך האנשים שנחררו לממשלה. איך זה גנץ או שר התקשורת, שר הביטחון נגד ראש הממשלה. לא יכול להיות דבר כזה. אין בשום מקום בעולם קואליציה שמתוך הקואליציה הם נגד הממשלה. אתה אומר שאין ברירה, אתה אומר למרות הכל, עכשיו, עם המשבר של הקורונה, מיד לצאת. מיד לצאת לבחירות, חבל לכל שעה. אנחנו כל ארבעה ימים בחירות פה, מה זה, מה יהיה? לא, אבל זה כסף, הבחירות זה 2 מיליארד. אבל הרזרבות מטבע חוץ עכשיו של עלו בחמישה חודשים ב-40 מיליארד. פה המדינה מאוד עשירה, אנחנו... אין בעיה, אתה אומר לצאת לבחירות והכל בסדר. אין בעיה של כסף, יש הרבה כסף במדינה. מה יקרה עכשיו? עוד פעם יהיה אותו דבר. רק שנייה, לאט. יהיה אותו דבר, אבל מה יקרה? הכנסות המדינה ביולי ואוגוסט השנה... הן הגבורות ביותר בהיסטוריה של המדינה. בסדר. יש הכנסות, יש כסף, יש הכל. אבל תגיד לי, מה יקרה? מה התוצאה? מה נרוויח מזה עוד פעם? מה יהיה? מה יהיה שינוי? חייבים או ימין או השמאל לקחת את השלטון ויהיה גוף אחד שידבר, אפשר בשתי קברניטים, באונייה אחת, אונייה טובה. אנחנו הולכים לטוב עבור. אתה רוצה קברנית אחד, שיהיה אחד. קברנית אחד, לא משנה מי. גנץ רוצה להיות, לפיד. בואו נקבע... יהיה אחד. כן. אם עוד פעם יהיה אותו דבר חצי-חצי, מה נעשה? עוד פעם בחירות. עוד פעם בחירות, כמו בארצות הברית. אנחנו כאן נכנסים לבעיה רצינית במדינה היהודית, מדינה. למה באים למדינות העשירות? מדינת ישראל מאוד מאוד עשירה. באים לגנוב את המדינות העשירות. לא הולכים למדינות לטנזניה, נביביה, גמביה. לא הולכים למדינות העניות. ובקיצור, בעד בחירות, זה מה שהבנתי. ישר לא הבנתי כלום, אבל העיקר שהוא בעד בחירות, נכון? היום, עוד שעה. עוד שעה בחירות, חבר'ה. תתכוננו, עוד שעה מצביעים. יא, אבי, מה שלומך? עדי, מה שלומך, עדי? בסדר גמור. תשמע, תעזור לי, אנשים בלבלו אותי. בצד אחד יש... אני יודע, תקשיב, בצד אחד יש בעיות בקואליציה. חיכוכים וזה לא... איזה בעיות יש בקואליציה? אין קואליציה בכלל, אתה אומר, זה לא קואליציה. יש צרות. רגע, יש בעיה. הלכת לראות מה קורה בבתי החולים? תמיד בחורף עומדים המחלקות עמוסות. נכון. אין חולים. הכל פיקס. אין חולים. מה פרנסה, יש לשים כסף? רגע, אני... הבעיה, זה משבר פה או לא משבר? על זה, בוודאי שיש פה משבר, אבל אין שום משהו נוראי שבגללו אנשים עכשיו מתים ברחוב. תראה כמה אנשים מסתובבים פה, אף אחד לא שוכב פה מת. אז אתה בעד בחירות? אתה בעד בחירות? אם אני בעד בחירות, מה ייתן בחירות? אנשים יהיו בריאים אם יהיו בחירות? אולי יהיה חילוף שלטון, יהיה משהו חדש, יהיה איזשהו שינוי בעולם. אבל כל האנשים שמתמודדים לכנסת, אין אפילו אחד שאומר, חבר'ה, אין אנשים חולים בבתי חולים, הכל בשליטה, אז על מה אתם סוגרים את העסקים? אז מה ייתן שעכשיו נבחר במישהו אחר? מה זה ייתן? זה לא בעד בחירות. אין בעיה של בחירות, אבל אני לא הולך להצביע. למה? כי אין אפילו חבר כנסת אחד שאומר, חבר'ה, תעצרו. אין כלום. אין מגפה, יש קצת אנשים שחולים בשפעת שקוראים לה שפעת קורונה. אז מה קרה? שפעת קורונה. בשביל זה סוגרים את הזה. כמה אנשים התאבדו השבוע? השבוע ברחוב הרצל התאבד בן אדם שיש לו טמבוריה. שיש לו חנות או טמבוריה. מישהו שמע את זה בתקשורת? לא. אני ראיתי כתבה קטנה בפורום של רוטר. אז זה שבן אדם שהייתה לו חנות ברחוב הרצל פה בתל אביב, התאבד. איך זה שאף אחד לא מדבר על זה? בן אדם התאבד השבוע! מישהו יודע שבן אדם התאבד השבוע? זה עניין מישהו? בחירות על מה? אם יהיה בחירות אז אנשים לא יתאבדו? אז מה, אז הבנתי שאתה אומר, המצב טוב, כי אין שום בעיה והכל בסדר.
המצב גרוע כי לוקחים לנו את הזכויות הבסיסיות שלנו. איפה חוק יסוד כבוד האדם וחירותו? אני רוצה עכשיו להיכנס לשוק. מותר לי או אסור לי? אני קם בבוקר, אני לא יודע מה מותר לי ומה אסור לי. אני צריך לפתוח את כל האתרי חדשות כשאני קם בבוקר בשביל לדעת מה מותר לי היום ומה אסור לי היום. ובעוד שבועיים אם אני אוכל לנסוע לאילת או שאני לא אוכל לנסוע לאילת. זה לא חיים. 20 שנה לא הייתי באילת. אבל זה לא, לא, זה לא העניין. אם בא לי מחר לנסוע לאילת, אז מה, צריכים לדחוף לי מטוש לאף אם אני רוצה לנסוע לאילת? למה? אז זאת הבעיה. זה הסיפור, על זה צריך לדבר, ולא על הבחירות. הבחירות לא מעניינות, אני לא הולך להצביע. הבנתי. בסדר, אז אתה אומר, זה לא קיים. בוא נסביר שאין קורונה ואין כלום. יש וירוס קורונה, או שפעת קורונה. תו לא. לפני יום או יומיים, פרופסור גרוטו אמר, שהוא כבר לא בתפקיד, פרופסור גרוטו אמר, שפרופסור לס בגדול צדק. עוד בתחילת הדרך. בסדר, קיבלתי, עדי, אמרת. הבנתי, אני הבנתי. למה שאני אלך להצביע? לא, אני גם לא בעד. לא, לא הולכים, אין בחירות, אין בחירות. עוד מעט חנוכה. שלום, מה שלומכם? בסדר. רגע, רגע, מה, איך קוראים לך? אתי. אתי, את בעד בחירות עכשיו, את משבר קורונה? כן, ברור. למה? מה זה למה? אני בעד בחירות, נכון? את בעד בחירות? איך קוראים לך? שנל. איך? שנל. שנל, למה את בעד בחירות? אני רוצה להישאר עם ביבי, אני לא בעד בחירות. מה זה קשור? למה זה בחירות? תישאר עם ביבי עכשיו ראש השנה. בוא נישאר עם זה כמו עכשיו. אוקיי, אז בחירות, אבל לבחור בביבי. אבל למה בחירות? למה צריך בחירות בכלל? בוא נישאר במצב שאנחנו עכשיו, לא? למה בחירות? למה צריך בחירות? אני יודעת, למה צריך בחירות? תשאל אותו, אם הוא יודע. רק בנט, הוא רוצה. בנט, אתה רוצה בחירות עכשיו? איך קוראים לך? כן, אני רוצה בחירות. איך קוראים לך? קוראים לי אברהם. למה צריך בחירות, אברהם? אני רוצה לסלק את ביבי. אבל יש שם משבר קורונה קשה, למה צריך בחירות? משבר קורונה אצל ביבי. ביבי אין לו שום קורונה. לנו, אבל יש משבר. רק את המשפטים שלו, זה הכל. הוא עסוק במשפטים, צריך לזרוק אותו. זה בחירות עכשיו? כן, כן, עכשיו בחירות. למרות המצב? טוב. אברהם אומר, קורונה. בחירות. בחירות חדשות, זה עולה יותר זול ממה שהוא עושה לנו עכשיו. אוי, אם אברהם... הוא מבס כסף בטונות, לא אכפת לו, אין תקציב, אין כלום, מה אכפת לו? אתה אומר, צריך להחליף מיד ובחירות. מיד, מיד להחליף. אברהם רוצה בחירות. קדימה. לא רק את כל החברי כנסת. כל החברי כנסת, קדימה. מה שלומך? מירושלים. מה שלומך? אשר אסטרולוג. אתה אסטרולוג? כן. אימא לסת, אני אתן לך את התאריך לידה שלי תכף, תגיד לי מה הייתי. בחנוכה יזרקו את המסכות לפורים, אין מה לדאוג. בחנוכה הכל נרגע? כן, זה הכל שקורונה. אבל חנוכה או פורים? חנוכה. חנוכה, אני הולך במסכה. בלי מסכה. יש. עכשיו תגיד לי, יש בחירות, יהיה בחירות? זה מזל מוזניים, נכון? בוא, איך אתה יודע? יש לי רוח הקודש. תגיד לי, יהיה בחירות? יש בחירות? יהיה בחירות? יהיה בחירות. אולי אני אתמודד, תבחר בי? תגיד לי, אבל עכשיו יהיה בחירות? אתה בעד בחירות? אתה רוצה בחירות? זה בזבוז כסף, אבל... אתה לא רוצה בחירות. לא נכון. אף אחד לא רוצה בחירות. לא, הנה, יש כאלה שרוצים, הנה, אברהם רוצה. אתה רוצה? אתה רוצה בחירות? מה אני אגיד לך? לא בא לך. לא, חבל על הכסף. מה יהיה? אבל אם יהיו בחירות, מה יהיה? מי יזכה? תדבר איתי. בנט. בנט? כולם אומרים בנט. מה אתה? אתה אסטרולוג. אני אסטרולוג, בסדר, בנט. בנט יזכה? כן. הוא יהיה ראש ממשלה? אה? יהיה ראש ממשלה? לא ראש ממשלה, יהיה חבר כנסת, משהו, אבל לא... מה יהיה איתי, תגידי לי? אני מוזניים, מה יהיה איתי? אתה בדרך לאושר. יש. זה מזל שם. מזל לי, מזל שפרונג'ה עוזב אותך ב-19. אשתיד לי. העיקה עליך, נכון? לא, זה העיקה עליי, רק נתת לי אהבה, חלום, נשיקות, מתוקות, וגם לא רוצה בחירות. טוב, שיהיה לך רק טוב בחיים, אמן. אמן, אמן. מה שלומך, יקירי? איך קוראים לך? חלד. חלד, אתה בעד בחירות? שיהיה בחירות עכשיו? כן. למה בחירות, חלד? לא, אני לא בעד בחירות. למה? זה פעם רביעית. לא כדאי, נכון? לא הזמן. לא כדאי, לא, לא. כי הרשימה המשותפת עכשיו לא עובדת ביחד, התפלגו, מה שמעתי. יש בעד עם איימן עודה והחמוד עבאס. אחדות, וזהו, בין ימין וגנץ, וזהו. יהיה אחדות גדולה, נכון? אתה לא רוצה בחירות עכשיו. לא, כל חודשיים בחירות, מה? לא רציני. גם אני אומר, מה, עכשיו זה הזמן הבחירות? יש משבר של הקורונה. כן, שיפסיקו לריב ויעשו אחדות. אבל לא מסתדרים ביחד, חלה, לא מסתדרים, לא עובד טוב.
לא יודע, להתאחד עם החרדים. כן, הכי טוב, החרדים הכי טוב. טוב, תודה יקירי, כל הכבוד לך. החרדים. אמן. מה אתה אומר, מה שלומך יקירי? על מה מרעיינים לשם? מה שמך? אבי. אבי, אתה בעד בחירות עכשיו בזמן קורונה? בעד בחירות בזמן קורונה? כן, אני בעד בחירות בזמן קורונה. זה משבר, את האנשים פה בלגן, מה עכשיו יצאו פעם רביעית לבחירות? הגיע הזמן שיהיה סדר במדינה הזאת, סדום ועמורה פה, גוג ומגוג, מה זה, שיהיה סדר, שיהיה בחירות, שהדברים יתנזרו. למרות התקופה הספציפית הזאת בחירות? כן, מה העניין שמיטה להר סיני, למה שלא יהיה עכשיו בחירות, מה זה קשור? לא, אתה יודע, בכל... עם מסכות, אז מה? לא, אבל לא מסכות. עכשיו זה לא שוק כרמל, מה ההבדל בין שוק הכרמל לבחירות? אנשים לא עובדים, פרנסה, תחלואה, מה הבחירות עכשיו? אז מתי אתה רוצה שיהיה בחירות? כל ארבע שנים, לא כל ארבע ימים. מה, אני ראש ממשלה, אני ביבי. אתה רוצה בחירות? אני גם סובר כמה קוקות. אתה רוצה בחירות? אני רוצה שיהיה בחירות, נכון? אתה רוצה בחירות? כן. למרות הכל. למרות... אברהם, אתה רוצה בחירות? אני רוצה בחירות. למה? בגלל השמאל הזה, מה שהימין עושה, הם הופכים את הכל. זה לא זמן, עכשיו משבר קורונה, אנשים אין מה לאכול. מה בחירות? מה אני אגיד לך? זה הכל, הכל הפוך פה. אתה רוצה בחירות, אברהם רוצה בחירות, רבותיי. לא רוצה את נתניהו ולא את גנץ. אתה רוצה בחירות? כן, לא גנץ, הוא סקרן. אבל זה משבר עכשיו. הוא לא יישב עם ביבי והוא יושב כמו קם. נכון. תחזור לדבר על האילומינטי, תחזור לדבר על השקר הגדול שמסתירים מכל הצעירים פה. הייתה אילומינטי. תחזור לדבר על זה שגדל פה דור של קונספירטיבים, כי לא אומרים את האמת. איזה אקשן. זה לא ביבי וזה לא גנץ, זה שקר אחד גדול, זה פיקציה. טוב, אז את אומרת שאין... לא בחירות עכשיו. בחירות עכשיו. מה שמך? מרים, הבת שלה הייתה כתבת. דנה סומברג, אתה מכיר אותה, הייתה כתבת פליט. מרים, רוצה בחירות עכשיו. אף לא בחרתי בגין. רק ביבי, ביבי אחלה בן אדם. הכל נותן בשביל המשך. רק ביבי, רק ביבי. חברים, העסק כבר מותח, העסק כבר מתהדר, אנחנו נחזור עוד כמה שניות וניתן לכם תוצאות סופיות. מה העם רוצה? האם הוא רוצה בחירות עכשיו או לא עכשיו? כמה שניות, אוספים את הקולות, מארגנים את המשקללים את הכל, ועוד כמה שניות תהיה פה תוצאה סופית. האם תל אביב רוצה בחירות כאן ועכשיו? אין כמו ביבי! רק ולא קלות עשרים. אתם איתנו, אנחנו כאן עם התוצאות הסופיות המשוקללות, שאלנו כאן את תל אביב ומשאל למה היום הם בעד בחירות, משבר קורונה או לא משבר קורונה, האם אתם רוצים בחירות עכשיו או צריך לחכות ולהתאפק עוד תקופה, ויש תוצאות סופיות ומשוקללות, שאלנו הרבה מאוד אנשים כאן בתל אביב, והנה התוצאה הסופית והמשוקללת. ובכן כאן בתל אביב, 70%, 70% זה בעצם הרוב, אומרים שהם... בעד בחירות. 70% מהנשאלים רוצים בחירות כאן ועכשיו וכמה שיותר מהר למרות משבר הקורונה. זה התוצאות הסופיות כאן בתל אביב. 70% רוצים בחירות, לכן כנראה שאנחנו הולכים לבחירות. מחר, מקום חדש, שאלות חדשות, משאל עם, אל תלכו לשום מקום, להתראות.